שלום. שלום. היי. חיה בעבודה. כרגיל, היום ונורא. היום ונורא. בואו נדבר על זה קצת. אני לא רוצה, אני רוצה לשבת קצת ליד הדגים, להירגע קצת. אתה רוצה שאני אכין לך משהו לאכול? לא, תודה רבה, מותק. שלום, חמודים. מה שלומכם? צריך להחליף לכם את המים, אה? איפה גופי? מישהו ראה את גופי? מצא לו זולה באיזה קונחייה, אה? אני יודע מה יוציא את גופי. ג'ים עליה. ג'ים, ג'ים, ג'ים. הנה גופי. שלום גופי. תנק יו גופ. היי, מה העניינים? בואי אליי, בואי אליי, בואי אליי. גופי, גופי. היי, גוף. הנה גופי. הנה גופי. תמי? מה? אני יוצא לכלוב של התרנגולות. טוב. דווקא גופי. עכשיו אני הרבה יותר רגוע. יופי. איפה הילדים? מה, רונית בבלט ונירית בריתמיקה. למה הם אף פעם לא בבית שאני בא מעבודה? כן. תמי. כן. אמא שלך באה בשבת? מה, לא, היא נסעה לכמה שנים. לאן? לאירופה, לימודים, משהו. אירופה הקלאסית? לא, משפטים היא החליטה פתאום. ואחותך? מלווה אותה.